טוב לכם, ברוכים הבאים לתוכנית שלי, ערב טוב בן דרור ימיני. ערב טוב. מה שלומך? בסך הכל בסדר, יש תחילה של חדשות אופטימיות לגבי הקורונה, בוא נקווה ונתפלל שהן יימשכו. כן, לפי כל המחקרים בינתיים היא שוברת את כל המוטציות. בוא נתחיל, יש לנו הרבה דברים על הפרק, בוא נתחיל דווקא מקטע ארכיאולוגי, קטע של הרס. נתחיל מההתחלה, ננסה לספר את הסיפור, לסביר קצת לאנשים על מה מדובר. בואו נראה את האתר של מזבח ישוע בהר עיבל, האתר המדובר היום. אם אפשר לראות את התמונה, אתה מכיר את האתר, בן דרור? שמע, בוודאי. כן, מה שאנחנו רואים פה, אנחנו רואים פה בעצם מזבח עם כבש כפול, ממש לפי ההלכה, המזבח פה הוא למעלה, עם מה שנקרא סובב מסביב למזבח. אנחנו רואים את המזבח הזה. המזבח הזה הוא סיפור מאוד חשוב. אדם זרטל גילה אותו בסקר מנשה, הוא חפר אותו בתחילת שנות ה-80, המזבח הזה הוא מדהים, כי התגלו בו רק עצמות, שכבה של 1.5 מטר, רק עצמות של בעלי חיים כשרים. אוקיי? ואנחנו מכירים את הסיפור המקראי על הברכה והכללה, שם ישראל נכנס, הר גזים הוא הר ברכה, והר עיבל הוא הר כללה. וסביב זה נוצר ויכוח ארכיאולוגי מאוד גדול, כי הארכיאולוגים וחלק מההיסטוריונים טוענים שעם ישראל התגבש יותר מאוחר אחרי ההתנחלות. והסיפור הזה בעצם, העצם הזה מראה שמתחילת ההתנחלות עם ישראל התגבש. בוא אני אפנה אותך למה שכתוב בספר דברים, זה מופיע גם בספר יהושע, נקרא את זה. והיה במלחמת הירדן, תקימו את האבנים האלה אשר אנוכי מצוות אתכם היום בהר עיבל, וסדת אותם בסיד. למה חשוב וסדת אותם בסיד? כי התגלה שם הסיד, התגלה סיד שמטויח סביב האבנים האלה. ובנית שם מזבח לאדוני אלוהיך, מזבח אבנים, לא תניף עליהם ברזל. ואכן האבנים הם לא אבני גזית, כמו המזבחים של התקופה הכנענית. אבנים שלמות תבנה. אבנים שלמות תבנה, כמו שבנוי שם, את מזבח אדוני אלוהיך. ועלית אליו עולות לאדוני אליך. ומה זה עולות? רואים שהעצמות שם נחרחו, הם לא נשרפו. כלומר, הם לא הוקלו עד הסוף, זה גם מתאים לפסוק הזה. וזבחת השלמים ואכלת שם, ושמחת לפני אדוני אלוהיך, וכתבת על האבנים, על אותו סיד שראינו מקודם, כתבת על האבנים את כל דברי התורה הזאת בער היטב. כלומר, בן דרור, לכול העלמה מדובר באתר מפתח, אתר מאוד חשוב בתולדות עם ישראל, בארץ ישראל, בראשית תקופת ההתנחלות, מה שארכיאולוגים קוראים תקופת הברזל הראשונה. למה ארכיאולוגים? אתה ארכיאולוג. כן. אז בוא תסביר לנו מה הסיפור החדש עכשיו. זאת אומרת, הרי הגילוי של זרטל הוא כבר מלפני 30 שנה בערך, יותר אפילו. מה התחדש בעצם? התחדש ההרס היום. אנחנו התחדש, הרשות הפלסטינית צללת דרך לכפר שנדמה לי עצרת הציר השמליה, והם נגסו והרסו חלק מהאתר הזה, ובקרב הרבה אנשים נוצר זעם. עכשיו, למה נוצר זעם, בן דרור? אדם זרטל מספר שאחרי גילוי המדהים הזה, הוא באחד הרעיונות אומר, ירדה דממה לעולם האקדמי. לא התייחסו לזה, כי זה לא יתאים כל כך לחלק מהאנשים. היו כאלה שהתייחסו כמו ישראל פינקלשטיין, שניסה לתאר את זה בצורה אחרת. קמפינסקי, המורה שלי, זכרונו לברכה אפילו, מאוניברסיטת תל אביב, טען שבכלל מדובר בבית חווה, לא משנה. אני חושב שהממצאים שם מאוד ברורים, אבל לא משנה, היה ויכוח ארכיאולוגי. אבל האקדמיה שתקה, הממסד האקדמי לא התייחס ולא דיבר. אז אדם זרטל הרגיש שיש בזה סוג של הרס רוחני, קניין רוחני של עם ישראל שמתעלמים ממנו. פוליטיזציה של האקדמיה, כמו בכל מקום. פוליטיזציה של האקדמיה, כמו בכל תחום. אנחנו מכירים את זה מדעי החברה לצערי במיוחד, וכו' וכו'. ועכשיו מגיע הסיפור הזה, אז לא רק הרוח, יש פה גם הרס פיזי. עכשיו אני רוצה לשאול אותך שאלה, לא ארכיאולוגית. ראינו הורדת פסלים, ראינו הרס פיזי של כל מיני מונומנטים, שהוא צו השעה היום. יכול להיות שבגלל זה השמאל הישראלי לא מדבר מילה על הרס כזה אתר? ורק הימין קופץ ומזדעק? לא, יש פה... או שאני קופץ עושה סתם ימין שמאל? לא, יש פה... זה תהליך הרבה יותר רחב. כל עובדה שלא מתאימה למטורללים למיניהם, זה לא בדיוק השמאל. זאת אומרת, כאילו, זה אלה שנמצאים בשמאל הקצת יותר מטורף, ולצערי יש להם דריסת רגל מאוד מאוד רצינית, מאוד מאוד חזקה באקדמיה. כל מה שלא מתאים להם, הם פשוט מוחקים. זה סוג מסוים של פייק ניוז. פייק ניוז על ידי השתקה, פייק ניוז על ידי העלמה. הדברים האלה קורים, אנחנו יודעים, ככה שזה לא, אני לא בקיא בתחום הזה. אני לא בקיא, כן, כן. ככה שזה לגמרי. תשמע, זה הרס עתיקות, אתה יודע מה? בוא נסתכל על זה כמקום תרבות. מקום תרבות, האנשים שמתיימרים להיות חלק מציביליזציה מסוימת. יש הרס תרבותי של אתר של לפני יותר מ-3,000 שנה.
מה, זה רק עניין של הימין? זה רק עניין של יהודים דתיים? מה פתאום? זאת אומרת, כאילו, כל זכותנו כאן היא פועל יוצא של דברים שבין השאר, בין השאר, גילויים ארכיאולוגיים מהסוג הזה. אז אנחנו יודעים שיש אסכולות גם באקדמיה בעניין הזה. נכון. אבל אלה אסכולות שהן, איך נקרא להן? לשם שמיים, לא לשם הוויכוח הפוליטי. יש את האסכולה של האוניברסיטה העברית, יש את האסכולה של אוניברסיטת תל אביב. לגיטימי. ככל שהוויכוח הוא אקדמי. אבל פה אתה צודק, זאת אומרת, גם בלי להכיר את הדברים, יש חשש שגם בעניין הזה הסיפור הוא המשך לאותה אקדמיה מטורללת, שכל מה שלא מתאים לאג'נדה הפוליטית שלה, היא תעלים, היא תשתיק, היא לא תדבר עליו. בוא נראה את הציוץ הבא, נתחיל לעשות פוליטיקה, אולי קצת נתווכח גם. בבקשה, רואים, אתה רוצה לקרוא בבקשה? את זה? כותב דניאל בורסן, אין לי מושג מי זה, שום דבר לא השתנה בטקטיקות הבולשביקיות והאנטישמיות שלהם, לא אז ולא היום. תראה, פה מצד ימין אנחנו רואים את הדוצ'ה, מוסיליני, אנחנו רואים את המנהיג, את בגין, קראו לו גם היטלר לבגין, אתה זוכר את הדברים, אתה מבוגר כמוני. בוודאי. וזה בא על רקע עכשיו הדמוניזציה, יש מי שיגידו, או ההתנגדות הלגיטימית, מי שיגיד, לבן גביר. ואני שואל אותך, בנדור, הרי שום דבר לא השתנה. את ליברמן הם עשו כזה עד שהוא שינה את דעתו, ואת שרון הם עשו כזה, ואת בגין הם עשו כזה, והיום הם מתגעגעים לבגין, ואני אומר לך שיום אחד הם עוד יתגעגעו לנתניהו. הם יגידו, לפחות הוא ידע אנגלית. תראה, יגידו, הוא איזה מנהיג הוא היה. מאוד מאוד לא הייתי רוצה, תראה, מאוד לא הייתי רוצה שהימין הישראלי, ואני לא אחד ממצבי הימין, זה ידוע, אני לא רוצה שהימין הישראלי יהיה מזוהה עם איתמר בן גביר. אבל למה לפסול? אם השמאל לא פוסל אף אחד אצל הרשימה המשותפת, עכשיו יש בעיה. מצד אחד אנחנו על כל מיני אנשים אומרים, הם אמרו דברים כשהם היו צעירים, והם היום לא בדיוק מתכוונים לזה. אפשר אולי להגיד את זה גם, למשל, על אבתיסאם מראענה, שנכנסה למפלגת העבודה, ובעצם מבחינת הדעות שלה היא גרועה יותר מבלד. אוקיי, עכשיו, מה היא עושה? היא אמרה כמה היא שמחה שהיא לא עמדה בצפירה לזכר יום השואה. הרבה דברים היא אמרה, איומים ונוראים, שאפילו חברי בלד לא אמרו. עכשיו, השאלה היא, האם היום היא מחזיקה בדעות האלה או לא מחזיקה? עד היום, שמעתי את מפלגת העבודה אומרת, לא, היא לא התכוונה. עד היום לא שמעתי אותה בקולה שלה, או בפוסט שלה, או בציוט שלה, אומרת, סליחה, אני ממש מצטערת כל מה שאמרתי, אלא היו גחמות נאורים, זה היה לפני הרבה שנים. לא שמעתי אותה בפיה. דוברים אחרים איתה מפלגת העבודה שמעתי גם אגב, אם כבר מדברים פוליטיקה, שחברי מפלגת העבודה, שזו מפלגה ציונית, מפלגה שהקימה את המדינה הזאת, מפלגה שיש לה הרבה מאוד זכויות, חברי מפלגת העבודה, כולל שר אחד לשעבר, אברהם קצוז, מגישים עכשיו לוועדת הבחירות בקשה, עתירה, לפסילתה. הנה זה בא מתוך מפלגת העבודה. של אבתיסאם מראענה. יפה בוודאי, מאוד, אתה יודע בוודאי. מה? כל הכבוד, זה תהליך חיובי בעיניי. מפלגת העבודה שלה מנהלות יסוד במדינת ישראל, היא תמיד הייתה ציונית, אבל בוא תראה משהו שצילמתי לא, היום. אז אני אומר, אם נחזור לעניין שלנו, לא הייתי רוצה שמפלגת העבודה תהיה מזוהה עם מראענה, כי היא לא, ולא הייתי רוצה שהימין יהיה מזוהה עם בן גביר, כי הימין יש בו הרבה מאוד גורמים, כל הרבה יותר רציניים מאשר בן גביר. בוא נראה את התמונה הזאת, בוא תראה תמונה שראיתי היום במקרה, יש את זה בחוף בוגרשוב. אתה רואה את התמונה הזאת? היא נמצאת בגב של האנדרטה הפצפונת שנמצאת לזכר חללי אלטלנה. וכתוב ככה, ואיך שקיבלתם אותנו באלוהים לא נשכח, הלכים חיילים חלמנו ונתקלנו באש התותח, רפאל קירש, השם יתקום דמו, עולה אלטלנה, נפל בקרבות תש"ח לשחרור הנגב. למה ביקשתי את הדבר הזה, את המצבה הזאת, בן דרור? אני רוצה לספר לך באמת, אנחנו בני אותה ארץ, אני מאמין ששנינו אוהבים אותו הדבר. הימין מרגיש שלאורך כל השנים הוא לא מתקבל. כלומר, הימין חושב שהשמאל טועה, השמאל חושב שהימין לא לגיטימי. ומבחינתנו זה מתחיל מימי אלטלנה ואולי לפני. מה אתה חושב? אני שמח בכלל שיש ויכוח בין שמאל לימין, כן. כי 90% ממה שקורה היום בישראל, 90% מה... של הפקקים. 90% הנה, הגיע אלינו. רגע, נתן פה כניסה. שובם של הפקקים. בסדר, הכל בסדר, אנחנו ראינו משהו מתקבל. זה מה שנקרא, זה מה שנקרא לגרון דנטרי. לגרון דנטרי, הוא כן, אז הנה, הוא הגיע. א', טוב שיש ויכוח בין שמאל לימין, כי אין אותו כמעט. זאת אומרת, כל הוויכוחים הם אישיים, ויכוחים על כן ביבי, לא ביבי, כן ביבי, לא ביבי, לי נמאס. אחת הסיבות שאני לא יכול להיות כבר שותף למחאה הציבורית, בלי שום קשר לדעותיי על ביבי, על נתניהו, זה מספיק, די, שיגעתם אותנו. בואו נעבור על הכל. אולי נכשלתם, אולי האידיאולוגיה הזו,
אולי האידיאולוגיה הזו, שבמשך שלוש מערכות בחירות החלה בעצם... אתה מספר לי? לא, לא, אני לא מדבר, אני מספר את זה, כיוון שאולי זה, הרי אנחנו יודעים מאיפה הקטטה הזו החלה. היא החלה מהגשת כתב החשדות של נגד בנימין נתניהו, ובעצם במערכת הפקידותית במדינת ישראל, הרשות הרביעית, ביחד עם הרשות השלישית, השופטת, החליטו לעשות הפיכה בישראל, לייצר פה מציאות, מציאות שבה הם יזיזו את בנימין נתניהו, ועל ידי כך הם ישלטו, תקשיב טוב טוב, במה שנקרא סדר היום הישראלי. והמהפכה הזו נכשלה. המהפכה הזו נכשלה. למה נכשלה? המהפכה הזו נכשלה כי כשיושב פה לידי חברי וראי בן דרור ימיני, הוא אומר נמאס לי מרק לא נתניהו, מה בעצם הוא אומר? כשלנו, לא הוא אישית, כן. אלא שהמערכה הזו, כי בכל תפיסה אחרת, כשהנשיא אהרון ברק עמד בפורום קרמים ואמר הוא לא יבייש את הפירמה, הוא זה אביחי מנדלבליט, שאביחי מנדלבליט הוכרע על ידי שי ניצן שאחז בגרונו ובמתפרה שתפרה למטה דינה זילבר את התיקים נגדו, כשהוא הוכרע להגיש, בעצם הרי מה זה היה? ניסיון הפיכה. הם אמרו לא יהיה... לא שלשום ראש הממשלה היה השיב לטענות לעונש שלו בבית המשפט. זה ממשיך, יעקב. אני לא יודע מאיפה אופטימית שזה נכשל. לא. זה ממשיך? לא, לא. מה שנקרא ביג טיים. פוליטית זה נכשל. בנימין נתניהו לא יזכה לדין צדק בבית משפט. זה ברור. אני לא מאמין בכל ההצגה הזו שקורית בירושלים. גם אני לא. ואני נאחז בדברים של רות גביזון שאמרה שלנתניהו לא יהיה דין צדק. וכל מה שקורה שם, אתה יודע, במשחק כדורגל יש פסים ליד הרחבה שלך, ליד ה-16. טיקי טקה. גול. לא, טיקי טקה זה הגאונות שיש לנתניהו לברסלונה. אוקיי. אבל... אתה יודע, אם אתה לא מבין כדורגל, מבין, רציתי ללכת לך לברכה. אני אענה לך, יעקב, אני אענה לך. אין שופטים בירושלים, אין בסלאח א-דין פרקליטות, יש במדינת ישראל, אין פרקליטות, זה מה שאמרתי, והלורדים, אותו בית לורדים שיושב על הגבעה בירושלים, איבד את אמון העם, ולא רק איבד את אמון העם, איבד גם את האמון שלנו. א', אני אענה לך, תראה, אני לא נציג השמאל, אני לא נציג המחאה. לא חס וחלילה, אתה חברנו. בסדר, לצורך העניין פה. אבל לצורך העניין, כאילו, הטעות הגדולה ביותר, ואני אומר את זה בתור אדם שלא רוצה את נתניהו כראש ממשלה. למה, דרך אגב? למה? שנייה, יעקב, שנייה. אתה רוצה שאני אכנס לפרטים? לא, אני אגיד לך למה. לא, הנה שתי סיבות הכי גדולות. נתת לו לברוח עכשיו. לא, אין לי שום תירוץ. יש לי כל כך הרבה שנים, בן דרור ימיני, הוא לא בורח מכלום. למה? משתי סיבות עיקריות, אם כבר שאלת. אחת, כי הימין מוביל אותנו למדינה אחת גדולה, דו-לאומית. אני דואג, אני חושש, אני חרד. זה דבר אחד. דבר שני, הכניעה הקבועה שלו לחרדים. די, נמאס, זה הורס את המדינה. נו, הם לא יקנו לחרדים השמאל. אני מקווה שלא. הם מציאו תמיד יותר. אז אני אצא גם נגדם, ויצאתי גם אז נגדם. עכשיו, אבל אני אחזור לשאלה שלך. כן, נחזור לשאלה. אתה יודע, טיעונים חלשים מהשני טיעונים האלה שלך. לך, לאחרים לא. אני חושב שחלשים מאוד. לך. אני תכף גם מסביר, אבל בוא נתקדם. אבל בוא נעבוד, אבל יש עניין, זאת אומרת, כאילו, מכיוון שאני, נדמה לי שאני הוותיק ביותר פה בביקורת על מערכת המשפט. זאת אומרת, אני הבאתי אותה לפני שלא היה אף עיתונאי. אני מ-96 מיעקב נאמן. אז אני לפניך. אוקיי. אני לפניך, כי את המאמרים הראשונים שלי... איזה מרוץ יש פה, איזה מרוץ! את המאמרים הראשונים שלי... ונדמה לי שהייתי לבד במערכה, היום יש רבים, וטוב שיש רבים, אבל את המערכה שלי נגד האקטיביזם השיפוטי... בן דרור, מי ישב פה במשרד, תקשיב, אתה זוכר? אני ישבתי פה במשרד. של מי? של יעקב איימרו. של יעקב איימרו. אני עבדתי פה, מה זאת אומרת? למה שאלתי אותך? אתה זוכר במשרד הזה פה, ממש לידינו... עוד לפני שהבאנו את נבות תצור לשם. לא יודע, כאילו, למה היו שם? כמה סקנים אנחנו. חשבתי שבדוק לשאול אותך, אז למה לא באת לטובת נתניהו? רגע, הוא בעד נתניהו. הוא בעד נתניהו. זה בדיוק העניין. לא, הנה. אבל פה הפואנטה. אתה מבין את העוול הזה. כי ברמה המשפטית כתבתי את זה. זה לא שאני אומר את זה כאן בגלל שאני בערוץ 20. אתה מאמין שבנימין נתניהו יקבל דין צדק? אתה לא נותן לי להשלים משפט. כי ברמה המשפטית כתבתי פעם ועוד פעם ועוד פעם, כתבתי את זה בעיתון ידיעות אחרונות, שאתם... רגע, כתבתי. נתניהו סבל מרדיפה. נתניהו סבל מעודף מוטיבציות, ועדיין סובל, מעודף מוטיבציות פוליטיות. עכשיו, קל מאוד גם להוכיח את זה. זאת אומרת, הוויכוח הזה נראה לי מטומטם. הוא יזכה לדין צדק? רגע, תן לי להשלים. תן לי להשלים. כל ההדלפות שהיו... בשלבים שבהם החומר עדיין לא היה אצל עורכי דינו של נתניהו. אתה מאמין למערכת המשפט? בהקשרים האלה, סליחה.
אתה מאמין למערכת המשפט, זו שאלה. כתבתי 1,001 פעמים שהפרקליטות זקוקה לניור. עכשיו לגבי השאלה... לא ענית, בן דור. בן דור ימיני, בנימין נתניהו הסכם משלושת השופטים בירושלים להצגה או לדין צדק. אז אני אדייק. אני עם ביקורת קשה, נוקבת, על מערכת המשפט. לגבי השופטים, האם יש שופטים בירושלים או לא, אז היו מקרים לכאן והיו מקרים לשם. למשל... במקרה הספציפי הזה! תן לי! לא, אז תן... לא, כי אין... זה כן או לא, או שמאמינים לשופטים או לא. או שיש שופטים בירושלים או שאין שופטים בירושלים. אתם מצפים לתשובות של שחור לבן ואין כאן תשובות. ואני אגיד לכם למה. אני אגיד לכם למה. לבנימין נתניהו בקוראלס יש רק שחור או לבן. או שהוא נשחט, או שהוא נשחט עם הסכין ההיא או עם הסכין ההיא. תן לי להשלים את התשובה. כשהיו הסיפורים של דרור חוטר ישי ויעקב נאמן, השופטים הוכיחו מול הפרקליטות שהם יודעים לשמור על חוט שדרה ועל עצמאות, והם זרקו אותם מכל המדרגות. לא הבנתי את התשובה. והיו מקרים אחרים. אתה טועה במה שאמרת לגבי יעקב נאמן. והיו מקרים אחרים, כמו למשל בסיפור של חיים רמון, שאתה רואה שהשופטים התכופפו ונכנעו למערכת, למרות שההרשעה שם הייתה מופרכת. אבל למה אתה הולך לארכיאולוגיה? אני שואל אותך. אתה מדבר, דיברנו על ארכיאולוגיה. אני שואל אותך במציאות. האם אתה מאמין ששלושת השופטים יוצאי התביעה במדינת ישראל, האם החברים בסלאח הדין, האם בית הלורדים היושב בירושלים, האם הם אנשים שיתנו דין צדק לנתניהו? יש אווירה ציבורית באליטה שאליה הם שייכים, שיהיה להם מאוד מאוד קשה להכריע נגד הפרקליטות. אני מאוד מקווה... רגע, לא, אז אני נותן את התשובה שלי, לא את התשובה שלך. אתה רוצה את התשובה שלך, ואני נותן את התשובה שלי. אליטה שאליהם שייכים הם שופטי העם. מי הם בכלל? הם חלק מאותה אוליגרכיה מצד אחד. מצד שני, אני חושב שבקרב השופטים, ואפילו רוב השופטים, הם אנשים ישרים, אנשים שגם אם אני לא מסכים איתם, אני עדיין חושב שהם אנשים ישרים. אני רוצה לשאול אותך, למרות שכבר מייצים בי, בוא נדבר קצת פוליטיקה. מה החדש בפוליטיקה? איפה אנחנו עומדים היום? תן לנו זה מהמילים. ראשית, יש כבר שינוי והבנה של מגמה שה-61 בהישג יד. 61 של הימין... 59-60. לא, לא, אני חושב שה-61 בהישג יד. אוקיי. אני חושב שכרגע מתבהרת התמונה למרות ה... חרדה בגוש הימין שהתחלואה... זה פשוט, קח את הסקרים, תוסיף 3 מנדטים לגוש של נתניהו. החרדה של התחלואה כנראה הופכת כרגע לאיזושהי הבנה שהמוטציה הבריטית היא רעה חולה עולמית שכנראה לא תעבוד פה. והסיפור הגדול הוא ההתרסקות של גדעון סער. מסע וקמפיין השנאה של גדעון סער לא תופס, ולא רק שהוא לא תופס, הוא מייצר אנטי. גדעון סער הופך להיות כותל המלך. הוא מאשים את נתניהו וכותל המלך. בכל אלה שמתו בקורונה. אבל תראו מה אתם עושים, תראו מה אתם עושים, אתם אנשי הימין, תראו. אני לא איש ימין. לא, בכלל לא. אני מכחיש כל קשר לאמירה הזאת שאמרתי לך. אתה מכחיש קורונה, כן. תראו מה אתם עושים לימין. זאת אומרת, הימין התקרב כבר... אני אבל רוצה שהימין ינצח. הימין התקרב כבר... לא, שלא תהיה טעות. הימין כימין התקרב... אני רוצה שבנימין נתניהו יהיה ראש ממשלה. הימין התקרב... הימין התקרב ל-80 מנדטים. עם הקמפיין שעשיתם נגד שר, הורדתם את הימין. אנחנו עושים קמפיין? הבן אדם הביא את לינקולן מאמריקה. עושה קמפיין שנאה. אבל הורדתם. אבל הם לא הלכו לנתניהו. הם יגיעו חזרה. אתם אלינו, אנחנו ננסה להרגיע טיפה את הרוחות פה. בן דרור, אני מקווה שאתה בסדר והתאוששת מהתקפת המצח של ברדוגו. אנחנו עכשיו הולכים להמשיך במלוא המרץ, יחד עם... כנרת בראש, יחד עם כנרת בראש. לא, דווקא אני רוצה לתקוף אותה. בבקשה. תראי, אני שמעתי את מנדלבליט. כן. ואני לא הכרתי אותך. את מסיתה. אני מסיתה. את מסיתה. אני מסיתה. את מסיתה נגד ליאת בן-ארי. נגד מערכת המשפט, תתביישי לך. כל פעם שיש ביקורת נגד הפרקליטות, או שמישהו חושף את הערוותה, ליאת בן-ארי מקבלת מאבטח. כמה מאבטחים נגיע בסופו של דבר? זה צריך לשאול את גליקמן בערוץ 13, הוא מדווח על המאבטחים לפרקליטות, הוא עושה את זה, יש לומר, טוב מאוד, אבל באמת, בוא נפסיק עם השטויות האלה. ביקורת כלפי הפרקליטות, הם לא רצו את זה בחקיקה, הם לא אתה רצו... אתה טועה, אתה יודע על מי הם דיברו? אני טועה, היא דיברה. אתה טועה, אוקיי. הם דיברו על לילה גרסטל, שיצאה נגד הפרקליטות. כל מה שכנרת בראשי עשתה וכל מה שאני ביקרתי, זה כאפס וכעין לעומת הילה גרסטל. האם הילה גרסטל
גרסטל או גרסטל? גרסטל, גרסטל, אני לא יודע, אני קורא את זה בעברית, אני לא קורא את זה באנגלית. גרסטל, האם היא אויבת מערכת המשפט, שופטת, בשר מבשרו של בית המשפט העליון? האם? אני שואל את השאלה. היא נמלטה משם. בשר מבשרה של המערכת. היא נמלטה. מה זה נמלטה? היא ברחה, היא נסה, אני פשוטה. תקשיב, שאתם יודעים שהשאלה שלי, השאלה שלי היא צינית. למה אני אומר שהשאלה שלי, למה השאלה שלי היא צינית? כי לא קרה פעם אחת שתבוא אישיות משפטית בחירה, מדניאל פרידמן, דרך המנוחה, זכרה לברכה, רות גביזון. נאמן. דרך יואב דותן, פרופסור, זאת אומרת, כאילו, ועוד משפטנים שאומרים את אותה ביקורת, ויותר נוקבת. אלבשן, אגב, יש עכשיו... ויעקבי ויובל אלבשן, ודברים הרבה יותר נוקבים, הרבה יותר מחמירים ממה שאומרת כנרת בראשי. פעם אחת הם אמרו, תשמעו, הדברים שלכם רציניים, בואו נקיים על זה דיון. פעם אחת! מי ששמע אותם פעם אחת אומרים... אגב, את אלבשן הוא כן לקח כצוות מייעץ לאחרונה רק, ותראה זה פלא, הוא לא הקשיב בכלל לביקורת שלו כלפי ההתנהלות של הפרקליטות. כן, גם גביזון הייתה שם בצוות המייעץ, ולא יצא מזה שום דבר. אבל כל ביקורת, אבל כל ביקורת. עכשיו, לפי השיטה שלהם, בואו נשתוק. אסור לספר על פרשת רות דוד. אחד הדברים החמורים ביותר שקרו בזה. אסור לדעת. עכשיו, למה? כי אם אתה תאמר מילה, אז יגידו לך מה זאת אומרת. אתה מסית נגד המערכת. כל דבר שאומרים נגדם, זאת הסתה נגד המערכת. אז יש לי חדשות... אתה ספק ביקורת? מבחינתה, מי יותר גרוע? אתה או אני? אני. אתה יותר גרוע ממני. כן, אתה יודע למה? כי אתה זה... אני אסביר. אתה ימני. אתה ימני, אתה בערוץ 20, אתה כבר עבוד. הוא יושב בידיעות אחרונות, ומעז לכתוב ביקורת, יש לו טור מכובד, רבים קוראים אותו, מעדדים את הטור שלו, ובוא, הוא לא ביביסט, והוא לא תומך ליכוד. אבל גם חיים רמון לא ביביסט, ויש לו את אותה ביקורת. גם דניאל פרידמן לא ביביסט, ויש לו את אותה ביקורת. גם רות גביזון, זכרה לברכה, לא הייתה ביביסטית, והייתה לה אותה ביקורת. גם פרופסור יואב דותן, ביקורת נוקבת, הוא לא ביביסט. עכשיו, ויש עוד רבים אחרים, ורבים שומרים על שתיקה. אנשים פוחדים. עכשיו, מר מנדלבליט הנכבד, מתי אתה או מישהו אחר מבחירי המערכת הייתם מוכנים לקבל ביקורת ולומר, רגע, סליחה, יש פה ביקורת רצינית. מתי פעם התייחסתם לביקורת ברצינות ולא כאל הסתה? נמאסתם. פשוט נמאסתם. יפה מאוד. עכשיו תוסיף לזה, למה הוא אומר הסתה עכשיו על יד בן ארי? אני לא שומע את המחיאות כפיים, צופים יקרים. מה קורה לכם? מחיאות כפיים. מה היה, למה עכשיו יוצא את העניין עם ליעד בן ארי בהסתה? כי הולכים להגיש שירור על ההחלטה לא להעמיד אותה לדין. זאת אומרת שהפכו אותה מורמת מעם, אנשים שקיבלו כתבי אישום ושילמו כנסות של עשרות אלפי שקלים על אותן עבירות שהיא ביצעה, עכשיו עומדים לערער על ההחלטה הזאת, ועכשיו צריך זה הזמן להגיד הסתה, כי יש כאן ערעור על ההחלטה הלא צודקת והלא חוקית. בסדר, איתך ואיתך, ברשותכם. ראש הממשלה לא רוצה שהתחילו הטיעונים, כל המשפט, כל הסיפורים, העדויות, לפני הבחירות. אם הוא היה מתייעץ איתך, מה את היית אומרת לו? עדיף שיתחילו לשמוע את הטיעונים ולהתחיל לחלחל ולא... היא לא שמעה אותי. לא, אני... היא לא שמעה אותך, אבל אני שמעה אותך. לא שמעתי, אבל אני אומרת דבר כזה. הייתי אומרת לו, לא לגעת בזה. לא להגיד, אני רוצה אחרי הבחירות או לפני הבחירות. פשוט לא לגעת בזה ולתת לבית המשפט. ואתה יודע למה? כי בית המשפט בעצמו, לדעתי, לעניות דעתי, לא היה קובע את זה לפני הבחירות, כי עוד יש לו לדון בטענות של עורכי הדין שלו. וזה ערימות של חומר, והוא צריך להיות מדויק, והוא צריך לכתוב החלטות, כי זה משפט שנראה ונשמע ונקרא בכל מקום. ואני, באמת אני חושבת שיש דברים שראש הממשלה לא צריך לעסוק בהם. לא האם הדיון יישמע לפני הבחירות, ואתה יודע גם למה עוד? שמי, זה יכול להיות קריטי לו. זה לא יכול להיות קריטי. בין ניצחון ללא. בין דור למשל חושב שכדאי לו כן. החליטו להגיש כתב אישום נגד ראש הממשלה והוא קיבל כמה מנדטים? כמה? תגיד אתה. 30 פלוס. 30 פלוס, בבקשה. אז אתה אומר לי, האם יתחילו להישמע הראיות? הרי כשיתחילו להישמע הראיות, תמיד אפשר להגיב זה. בטור, 30 פלוס האלה, פלוס מחנה של כמעט 60 מנדטים. זה לא חוסר האמון הכי גדול של הציבור הישראלי במערכת המשפטית? זה לא דבר מדהים הרי? שני דברים. עם כל הכלי תקשורת שהורגים את הבן אדם הזה יום יום. שני דברים. א', חד משמעית. בית, אני לא אומר את זה היום, אלא אני אומר את זה כבר שנתיים. ג', בסקרים, תזכורת, בסקרים 2017, 2018, הליכוד ירד. מרגע שהתחילו החקירות, אתה רואה קו עלייה בסקרים. ככל שיענו אותו, כן ירבה וכן יפרוץ. עכשיו, ואני אומר למערכת, שאני ביקורתי כלפיה, אידיוטים,
אידיוטים, אתם משרתים אותו, אתם כל כך רוצים להוריד אותו. אני במקום נתניהו הייתי שולח פרחים כל בוקר לליעד בן ארי ולחבריה, תמשיכו, תמשיכו להדליף, תמשיכו לתת לכל הכתבים את כל החומרים האלה. מה עשיתם? מה עשיתם? העליתם אותי בסקרים. עכשיו, אותו דבר עכשיו. תראה מה היא עשתה עם בנצור, תסתכל מה היא עשתה לעורך דין, תראה מה ליאת בן ארי עשתה לעורך דין, כדי לבוא ולפגוע בלגיטימיות שלו, על זה שהוא חושף את כל החירורים של תיק 4,000. תראה מה היא עשתה, היא הלכה וניסתה להלך עליו, ואימים שהיא תפתח נגדו בחקירה, הרי בינינו, בן דרור, אם היא הייתה חושדת ולו קל שבקלים שיש משהו שהוא מנסה להשפיע על עת תביעה, הם היו שמים עליו הקלטה, והיו מביאים את החומר, והיו מסיימים את הסיפור, ולא שולחת לו מכתב. תראי לי, אני לא משפטן ולא כלום. שוב, סליחה שאני חוזר לזה. היועץ המשפטי לא אישר בכתב את פתיחת החקירות. הם חכו מה שבא להם וחסק, כנראה אישר את זה רטרואקטיבי. לא, הוא לא אישר את זה רטרואקטיבית. הוא אישר, הם טוענים שהוא אישר. לא, ליאת בן ארי טוענת שאפשר ללמוד את זה מהפרוטוקולים בין השורות. היא לא טוענת שהוא אישר את זה. עוד יותר טוב. אגב, הייתי שם בדיון. אתה היית בדיון של שם שם. הייתי בדיון. אבל לא הייתה הגרלה שהכניסו רק אחד? לא, לא, הייתי בדיון. בדור פאר נראה לך? אני גם ביקשתי להיכנס. הייתי... את ובדור, למי תנו לי כנס? אלו, אלו. אני בטר... אני נציג... הייתי שם מטעם ידיעות אחרונות. אוקיי. אבל הייתי בדיון, השופטים לחצו. אתה שומע גם את שפת הגוף שלהם. אתה כאילו, אתה מבין שקורה שם משהו. הם מאוד לא היו מרוצים מהתשובה של הפרקליטות. הפרקליטות די גמגמו. עכשיו, זה לא סימן לשום דבר. נכון. אבל נכון. אם מה שקרה ביום שני השבוע יימשך, ואם הגמגומים שלהם יימשכו, אז התביעה, הפרקליטות, נמצאת בבעיה קשה מאוד. אני לא חושב שזה יהיה גם מה שיהיה בהמשך, אני לא יודע, אין לי מושג, אבל מה שקרה ביום שני היה בכמעט, לא בנוקאוט, אבל בנקודות ניצחון ברור לחלוטין של פרקליטי נתניהו. כמעט, לא אומר, למה? למה זה הניצחון של פרקליטי נתניהו? למה? כי הם לחצו ואמרו, סליחה, אנחנו לא, כאילו, הם די אמרו, בצורה מפורשת, אנחנו לא רואים פה אישור מתוך הפרוטוקולים, זה כל מה שיש. נכון. זאת אומרת, כל הטענה עכשיו בעצם היה אישור בעל פה. והפרוטוקולים לא מוכחים, אז הם לא מצביעים על זה. עכשיו, השאלה אם רק יאמינו או לא, אני נוטה להאמין שהם כן יאמינו, כי נכון. לא נראה לי שיבטלו עכשיו נכון. את כל החקירות, כי בעצם המשמעות היא דרמה אדירה בקנה מידה שלא היה במדינת ישראל, נכון. רעידת אדמה. זה כתב אישום לפרקליטות, והרכב הזה לא ייתן אומרת, כתב אישום לפרקליטות. למרות שיש חשד שלא, יש את חזקת האמינות של היועץ, שאם הוא אומר, נתתי... זו שערורייה. חזקת עכשיו, האמינות, עכשיו, אז לי יש חזקת אמינות לראש ממשלה, עכשיו, למנדטים שהוא הביא. בדיוק, היועץ נכון. המשפטי לממשלה לא הביא לא חצי יש, מנדט, הוא פקיד. למה, אבל איך נגיד, הם התחילו את המשפט הזה ברגל שמאל. לא, אבל בן דרור צריך גם להגיד דבר אחד. תראה, אם היינו מדברים באמת רק על הניואנס הזה, של האם הייתה או לא הייתה, אז היינו יכולים להגיד, אין כאן פירות העץ המורל במדינת ישראל, והמשפט ימשיך. אבל יש כאן דברים נוספים. יש כאן דברים שהוא לא נחקר, עבירות שיחסו לו בכתב האישום והוא לא נחקר עליהם. יש כאן חומרי חקירה שבית המשפט אמר להעביר להגנה, והם לא מעבירים להגנה. יש כאן ניסיון טיוח ברמות שלא נראה בהרבה מאוד... זה ראש ממשלת ישראל, מה זה קוראים זה? לא, ראש ממשלת ישראל הוא ככל האדם יעמוד למשפט. נכון, אבל זה לטוב ולרע. בדיוק. אם אני הייתי צריך לעמוד וכמוהו, השם ישמור. אז אני אגיד, אני אצטט משפטן שבקי קצת יותר ממני, למרות שאני אמרתי את זה לפניו. לא, כתבתי את זה, כתבתי, לא אמרתי. לא, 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 זה מכאילו, סליחה על חוסר הצניעות. הכל בסדר, פה מותר לי השפיץ. אבל, לא, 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 זה לא שאני לא שפיץ. שוב, זה עוד אחד שבא מתוך המערכת, יהושע רזניק, שאמר בצורה המפורשת ביותר, את שני כתבי האישום על וואלה ועל ידיעות אחרונות לא הייתי בכלל מגיש, כי זה לא נמצא בתחום שאני חושב שאנחנו הולכים, שזה טוב שאנחנו הולכים ליצור תקדים על גבו של ראש ממשלה מכהן. את הסיפור של המתנות כן הייתי משאיר. עכשיו, כל הסיפור, בגדול, אני אומר שוב את דעתי בעניין. אני חושב שההתנהלות הציבורית של נתניהו, כפי שמתברר מכתב האישום, הייתה פגומה, הייתה לקויה. למה? קופה תחדלת? רגע, כדי להיכנס פותחים דלת. אבל אני לא חושב, בתור מי שיש לו קצת ניסיון עם עבירות צווארון לבן, הרי עבדתי כאן במשרדו של עורך דין ויינרוט, עם הקצת ניסיון שיש לי בעניין, אני לא בטוח שהייתי הולך על כזה כתב אישום, זה אפור, זה לא שחור לבן. בן רור, תראה, היינו, התחלנו בסיקור חיובי, עברנו להיענות חריגה, היום אנחנו בפתיחת דלת, אין עבירות כאלה, אין, אני באמת פשפשתי בכל חוק העונשין, אין עבירות כאלה. עכשיו יש לי שאלה, כשאתה טוען שוחד כלפי בן אדם, אתה צריך להוכיח, אתה לא יכול רק לטעון שוחד, אתה צריך להוכיח שהבן אדם
נתן משהו וקיבל משהו. עכשיו, מה הוא קיבל? פתיחת דלת? מה זה פתיחת דלת? אבל גם אם יקחו את זה לבית הדין הבינלאומי, עזוב, עכשיו אני מנסה, גם אם יקחו את זה לכל מקום, לגדולי המשפטנים. היא שאלת אותי, כי בהפוך על הפוך, עכשיו אני נציג הפרקליטות. אבל אני לא. אני לא. חברים, אנחנו נסתפק בדברים האלה. אבל בית המשפט צריך לתת את הדין על הדברים האלה. כנרת בראשי, אני חושב שאת צודקת, בדרך כלל, לא תמיד אבל. תודה. תודה רבה, כנרת בראשי. תודה לכם. אנחנו נצא לפרסמות, אנחנו אמורים לדבר עם בועז גולן על רעיון שהוא עשה עם ראש הממשלה. אני לא יודע איפה בועז גולן, אני מקווה שהוא יסכים להתחבר, נדבר איתו. אם לא, אנחנו נמשיך בתוכנית כרגיל. אני מקווה שהצוות איתי פה בחיים. דקה ותחזרו. בן דרור קורא את התגובות לוויכוח הגדול שהיה פה. התקבלו תגובות? כן, קצת קללות, קצת ברכות, קצת מחיאות כפיים. חבר'ה, בן דרור הוא אחלה, ומנהלים דיון והכל בסדר. בלי קללות, הכל טוב. לא, לא קללות, לא קללות. יש תגובות ענייניות, נקודה. קודם כל, זה שכבר רואים אותנו זה מצוין. יפה מאוד, שזה מור עניין. יפה מאוד. לפני שאנחנו נעבור להדס דיקשטיין, שהיא סטייליסטית ויזמת אופנה, עוד כל מיני כינויים, כי היא נורא מגניבה. אוקיי? ממזל אריה. ממזל אריה. נכון? נכון. לדעתי. בואו נראה קטע מרעיון שבועז גולן שלנו עשה עם בנימין נתניהו. עוד מעט אנחנו נראה את הרעיון במקום הסיפור המרכזי. אני חושב שכולם רבו נחת כבר, סבעו, כן, מהרוטציה. צריך ראש ממשלה אחד ולא... ואם נקבל מספיק קולות, ונקבל. אם יש לנו הזדמנות היסטורית, היסטורית, להקים ממשלת ימין על מלא, להשיג את הממשלה של חלומותינו, כן? ממשלת ימין על מלא, אבל בשביל זה צריך ליכוד אחד גדול. וכמובן שהשמאל והתקשורת מנסים לפצל אותנו, מנסים לפצל את הימין בכל מיני פלגים כאלה, כי הם מבינים שזה יאפשר, זה יביא רק לדבר אחד, לממשלת שמאל של לפיד, בראשות לפיד, הם מבינים את זה. ולכן צריך, אני אומר, צריך לבוא ולהצביע לליכוד גדול, ואנחנו מנצחים, אני אומר לך, בענק. הערב ב-8 תוכלו לראות את כל הרעיון המלא, בועז גולן עם ראש הממשלה נתניהו. ערב טוב להדס דיקשטיין. ערב טוב. יזמית אופנה. תצחיק אותך, תצחיק אותך. מה? תצחיק אותך, הטייטל. טוב, בואי, האמת שכן. תגידי, האם בוחרים, יכול להיות שזה מתאים יותר לאייטם לרז מרגלית, שבסוף יצא מהחנייה, האם בוחרים לפי המראה ולפי איך שהמועמדים מתלבשים, או שהם מסתכלים רק על האג'נדה הפוליטית של הנבחר? אז קודם כל, שניהם חשובים. זאת אומרת, לנראות יש פן מאוד מאוד חשוב בדרך שלנו לחוות את האדם שאנחנו מסתכלים עליו. זה גם פוליטיקאים וגם לא. זאת אומרת, הקליק הראשון שיש לנו עם אדם זה החוץ שלו. זה הרושם הכללי שאנחנו מקבלים. כן, כן, והרושם הכללי זה גם החיצוניות, מה לעשות. אוקיי. אז כן, אז בהחלט כן. אני שואל את השאלה, האם יש סיכוי שדוד בן גוריון היה נבחר בעידן הנוכחי? וואו, וואו, זאת שאלה, זאת שאלה פילוסופית. פילוסופית? תראה, אם היו מביאים אותו אליי, שאני אעשה לו סטיילינג, הוא היה נבחר... זה בסדר, אבל כאילו מתחשב בכך שהיום בעצם הכל זה צילום, זה וידאו, זה קצת עצוב, אוקיי, בואי נעבור לדוגמאות. יאללה, טוב, תביא לי את הכוח. אז אני בחרתי להתחיל בניר ברקת. ניר ברקת, איש הליכוד. איש הליכוד, בשבר ראש עיריית ירושלים. נכון. מה יש לך להגיד על ניר ברקת? ניר, הוא באמת מצליח להעביר את האג'נדה שלו בעיניי בצורה מהממת. כי מה? דרך התמונות שהוא מציג, הוא ממש, קודם כל הוא מאוד ורסטילי, הוא מאוד מגוון. יש לו סטייל של ראש ממשלה, בקיצור. תראה, זה אתה אמרת. הוא באמת, מצד אחד הוא מציג את הגוון המשפחתי שלו, מעלה תמונות עם המשפחה, מצד שני הוא מעלה תמונות שלו מאוד מעודק, מדויק, פורמלי כזה, תמיד עם עניבה אדומה. וסיכה על הדש. נעבור לבא, הבנו. יש לי מישהו שהרבה יותר... רגע, שנייה, אוקיי, אוקיי, אוקיי. לא, כי יש לי מישהו שאני... כן, אני... אוקיי, נו. לא, היא הכינה גם רשימה של אנשים, לא? חכה, יש פה רשימה עוד ארוכה, חכה, אנחנו נשאר פה כל הלילה. הלו, הלו, יש לך דקה וחצי. לא, לא, זהו. טוב. קדימה, הלאה. אז באמת אני חושבת שהוא מעביר את האג'נדה שלו בצורה מדהימה, בצניעות, בפשטות, דרך הבגדים שלו. הבא. נקסט.
מי אתה רוצה? מי אתה רוצה? יוסי כהן. גדעון סער. יוסי כהן. אני רוצה יוסי כהן. גדעון סער, יאללה. גדעון סער. טוב, אז גדעון סער באמת יש לו אג'נדה מאוד ברורה, וזה להיות ראש ממשלה, ולכן הוא מאוד... זה לא אג'נדה, זה שאיפה, אבל לא משנה. ולכן הוא מאוד פורמלי, כאילו מאוד ברור, הכל מאוד מאוד פורמלי ומדויק. מדי פעם הוא מבליח לנו ככה תמונות של המשפחה, שלו ושל גאולה ושל הילדים. אבל זה לא סתם תמונות, הם עברו... כמובן... ליטוש וריטוש. ליטוש, ריטוש, עיבוד וכו'. אבל באמת הוא מנסה לפחות להעביר תמונות כאלה מאוד נקיות, מאוד פורמליות, תמיד עם דגל ישראל מאחוריו. כאילו האג'נדה שלו מאוד ברורה. הבא בתור. נקסט. מרב מיכאלי. אוקיי. מרב מיכאלי, שכביכול אתה אומר, רגע, מרב מיכאלי, שחור, מה כבר יש שם? מה יש שם? אז בעיניי, יש שם הרבה עוצמה, לפחות מה שהיא מנסה להעביר. אבל אלה תמונות מרוטשות. עזוב את המרוטש, שחור זה שחור, אבל... דווקא לאישה אמרת את זה? לא, לא, אמרתי, לא. שומע את הקהל בקם ואומר, בן דורי, לא, סוגן. לא, לא, אבל אמרתי את זה כבר לפני זה, אז ככה שאתה לא יכול להשאיר אותי, כן. שחור, בוא נאמר ככה, שחור זה צבע שכולנו נורא אוהבות. הוא מרזה, בואי נגיד את האמת. שטויות, זה לא נכון. זה לא נכון? זה ממש לא נכון. אבל מירב לקחה את זה צעד אחד קדימה והחליטה ללכת רק עם שחור. תראה, יש משהו אחיד בשחור, יש משהו שוויוני בשחור, זה צבע שמאגד את כל הצבעים. אולי זה הולך עם האג'נדה שלה של השוויון. הוא יוניסקס, זאת אומרת, הוא גם גברים, גם נשים, עוד פעם, העניין של הגברים נשים. תגידי, לסיום, מי המתלבש הכי טוב בעינך בפוליטיקה הישראלית? וואו, איזה שאלה. בן דרור לחש לי אותה, לי לא... אני לא, אני אמרתי. ראש המוסד, ראש המוסד. זה הוא לא פוליטיקאי, כן? זה לא... שאלה מורכבת. סליחה? אוקיי. תראה, לשאול סטייליסטית מי המתלבש, כשאני משווה אותה... בנימין נתניהו, אני שומע, עורכת רוצה לדעת בנימין נתניהו. בנימין נתניהו זה בנימין נתניהו, כבודו במקומו. זה קלאסה, קלאסה. בנימין נתניהו. תראו איך היא מתמוגג. תצביעו מה... סתם, סתם, אני צוחק. סתם, לא. תצביעו מה שאתם רוצים. כן. הדס דיקשטיין. היה כיף. היה כיף? חבל שלא נכנס לפני זה, אבל זה בעיות שלנו. בסדר, next time. Next time. תודה רבה לך, היית מצוינת. תודה לכם, תודה לכם. אנחנו נצא לפרסמות, ואז תהיה פה לירז מרגלית. אנחנו נהנים לדבר איתה. פסיכולוגית התנהגותית. היא תיתן לנו בראש. תודה רבה לך. תודה. פרסמות. דוקטור לירז מרגלית, ערב טוב. ערב טוב. מה שאתה אומר? בסדר, כמו. לא, התחלה מצוינת. הלוואי שכל השידורים יראו ככה. היו ככה לגמרי. עם חיוך, עם צחוק. אני אתחלה ממחייכת. עם הזלדגים, עוד מעט יום הולדת שאתה מתקרב לאט לאט. וואו, נכון. לא, היא גם עוברת מסך מצוין. נכון. אם מותר להגיד את זה, אני כבר לא יודע מה מותר. יואו, איזה כיף לי פה. לא, אז כן, יאללה, עכשיו נפל. אתה רוצה שאפשר את הרעיון או שנעשה... לא, זה מספיק. אוקיי. לירז, שלוש מילות הקסם בקמפיינים של הבחירות המתקרבות. שמתם לב שכל הקמפיינים... לא, שנייה, עוד לפני מיין, בכלל, בואו נדבר רגע על האסטרטגיה הזאת של שלוש מילות הקסם. זה שלוש מילים שבעצם... אם נחשוב על זה, לא אומרות שום דבר. כאילו, לקחו את כל הקמפיינרים, יש להם איזשהו לקסיקון של מילים, והם באו ובחרו את המילים שהכי אמורות להתאים לערכים של המנהיג. רגע, עצרי, אל תגידי. בנדור, מה המילים? יש מאגר מילים קבוע, חזק, ישר, אמין. צודק, ישר. זה בדיוק זה. ימין, חזק, מנצח. וכולם לקחו את אותן מילים, לפעמים הפרדה של נקודה ביניהם, אבל בואו רגע נבין מה זה הטקטיקה הזאת. למה בכלל כולנו, הרי זה לא היה ככה בקמפיינים בעבר. מה קרה שעברנו לזה? אז קרו כמה דברים נורא מעניינים. הדבר הראשון זה מה שאני קוראת, attention economy, כלכלת תשומת הלב. הם מבינים היום, וגם במחקרים שאני עושה, אני רואה, אנשים כבר לא קוראים יותר, הם רק קוראים כותרות. אגב, בגלל זה טוויטר מאוד מאוד תופס, ואנשים כמו שימון שיודעים איך לתפוס את תשומת הלב הציבורית, באמצעות פרובוקציה, אתה אמרת לי שלא תחזיר לי, אז רק לי מותר ככה לבוא ולהכניס לך קצת. אז, אז למעשה... נשים הם אויב אכזר, לפעמים. אז כלכלת תשומת הלב... כלכלת תשומת הלב okay. בעצם עובדת בדיוק על האסטרטגיה הזאת. עכשיו אני כן רוצה להחזיר אתכם לקמפיינים שהצליחו בעבר, כי מתי כל הסיפור הזה התחיל? מה זה הסיפור הזה בכלל? זה לייצר סוג של תחושת אווירה. אבל למה חזק? אני רוצה, לירז, ברשותך, okay. המילים האלה, אני רוצה קצת לדבר על המילים עצמם. מה, אנחנו פה, כולם רוצים מישהו מנהיג חזק? כי אני רואה את כולם חזק והשני הוא שמאל חלש.
למה מחייכת? אני מחייכת כי עשיתי בדיוק מחקר, ואחת השאלות שנורא עניינה אותי לדעת, ומעניין אותי מה שניכם תגידו, עזבו את השאלה ובאמת שלא ניכנס אליה, ביבי השם, לא השם, לא מעניין אותי, באמת לא מעניין אותי, אני מסתכלת על זה בצורה מחקרית. האם אתם חושבים שאחת מתכונות המנהיג צריכה להיות יושר מידות, או טוהר המידות? יש על זה תשובה במשנה, או... יש על זה, יש על זה ממנים פרנס על הציבור, יש על זה תשובה. עכשיו, אני באמת שואלת. אני אתן לך, אני אלך איתך, מכיוון שאני יודע את התשובה, והמחקר אומר, תקני אותי אם אני טועה, המחקר אומר שיושר זאת לא התכונה החשובה ביותר. חזק זה התכונה החשובה. אז תלוי אצל מי, אגב, אצל מי, שמאלנים או ימנים? גם וגם, אני חושב. לא, שמאלנים יושר. כן. יושר ותואר מידות זה הולך מקום ראשון. עשו מחקר, מי היה עוד לפני ביבי? תראה, אני עשיתי את המחקר עכשיו, אני לא רוצה סתם להגיד דברים שאני לא יודעת. מה את מוציא עכשיו? תראה מה את עושה, אני אמשיך להיות מנומס, אבל מה יוצא מזה? ששוב, הימים... שהוא אומר, אני אמשיך להיות מנומס, אז קבלו עכשיו, הוא הולך להיכנס... לא, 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 אני לא נכנס בך, אני הבטחתי ללירז לפני התוכנית שאני אחרי הדין, אני לא אספר לך מה... אני חייב להגיד לך שאם יש משהו שמפחיד אותי, זה מנהיג ישר מדי. אני מפחד ממנו, כאדם, כאזרח, אני מפחד, אני, בני בגינים למשל, אני קצת מפחד. אתה צודק. כי הוא ילך עם הראש בקיר, אני רוצה נוחל בראשות המדינה. ימין, שמאל, מישהו שיודע לספק את הסחורה. מה עדיפה? לא, אני לא רוצה לדבר על עצמי. אני רוצה לבוא פה כחוקרת ואני אגיד לך מה אנשים אמרו. לא, אני חושב שזה, אוקיי. אחת התשובות המאוד מאוד יפות שהיה לקרוא, אחד האנשים שדיבר אצלי במחקר, אמר את הדבר הבא, תראו, תסתכלו רגע על פוטין, אחד הנוכלים הכי גדולים, טראמפ שהיה נוכל מאוד מאוד גדול. מבחינתי ביבי, והוא אמר את זה בחיוב, הוא הנוכל הגדול מכולם, וזה הבן אדם שאני רוצה להתמודד איתו. אני מרגיש פגום. אנחנו בעידן... לא יכול לבוא להתמודד. בעידן של נוכלים, אני לא רוצה נחנח בראשות המדינה. בדיוק. ולכן, עצם זה שגנץ הלך ואת הקמפיין שלו ייצר על יושר, לא משחק לטובתו בשום צורה, כי אנשים, למרות שזה מאוד מפתיע אותנו, לפחות האנשים על הצד הימני של המפה הפוליטית, לא... אז אני רוצה, אני רוצה לספר. רגע, בדקת מי המנהיג הכי חזק שנתפס היום? בדקת את זה? מי המנהיג מכל המועמדים הפוליטיים נתפס הכי חזק? אז אני אומרת לך שבנימין נתניהו. בנימין נתניהו. בוודאי, חד משמעית. לא, אין פה שאלה, זה אפילו לא שאלה של ימין ושמאל. זה לא אומר שהוא טוב, אבל... יש לנו חצי דקה, בן דרוב, עכשיו. חצי דקה, סיפור אמיתי, מאמר מלפני 20 שנה, שאני פשוט נכנסתי לראש מהניו יורק טיימס, בדקו שני ראשי ערים ומושל אחד, מושחתים לחלוטין, או שחשדות קשים נגדם על קשרים מקבלני וזה. ושלושתם נבחרו פעם נוספת. למה? שאלו את הציבור, הלך הניו יורק טיימס, למה? כי הם מספקים את הסחורה, הם יגלו פינות, הם עשו שיש כתוב, שמי שהולך לפוליטיקה, הם עשו לדוש. אין קשר בין מנהיגות לבין תכונות או תואר, כמו תואר מידות ויושרה. אולי זה עצוב, אולי זה עצוב, זו המציאות. קצת קשה לשמוע את זה, אני גם לא חושב שביבי נתניהו הוא נוכל, אבל לירז מרגלית, תודה רבה לך, הייתי בסדר איתך? היית מעולה. עכשיו אני אכין את העקיצה, שיהיה לך ערב טוב. בן דור ימיני, תודה רבה לך. תודה, היה לי ברדוגו אנד קומפני. תראה, יש בעיה עם אנשים שהם לא בדיוק שמאל ולא בדיוק ימין, ואלה לא אוהבים אותם, ואלה לא אוהבים אותם, ואלה כן אוהבים אותם, ואלה כן אוהבים אותם. זה המצב שלי, אני גאה בו. אז אראל סגל ויהודה שלזינגר, בסיפור המרכזי אנחנו עוברים אליהם עכשיו. אראל רוצה להגיד לנו כמה מילים. ערב טוב, אראל סגל. ערב טוב לך, ואני חנותי מראש גם כן סיסמה משלי לקמפיין הבא שלנו. תקריא את זה בבקשה. אתה רואה מה כתוב שם? הסיפור המרכזי. מה כתוב? שימון שלי בפיתה. הוא לא רואה. הוא הרס לי את הכל. אני יושב, אני תורח, אני מכין, אני עובד לפני השידור, משקיע ברקוויזיטים, ואתה הורס לי. תמסור דש גם לבן דרוב. שימון שלי בפיתה לדעתי לוקח את הכל. חבל על הזמן, זה הסלוגן הכי גדול. תודה רבה.